לעשות ברנאוט, לחמם אותו, להביא אותו לטמפרטורת עבודה. שקט עכשיו, שקט. תן לה רגע, תן לה. עכשיו אפשר מחיאות כפיים לקפריסאית, חבר'ה. ה-GTR האלימה שעשתה לנו פה זמנית. מה קורה, חבר'ה? בואו נראה איזה מספר האוטו הזה הולך לעשות לנו עכשיו. כבר נתנה לנו 841 היום. שבהצלחה לרוסים, מאוד מעניין לראות מה יקרה פה. וואו! שמע! דורון זה זמן! שמע! 8-4! מלא! תקשיב! וואו! חבר'ה, ואל תשכחו, שומר עוד הרבה כוח למחר, לתחרות. אפשר מחיאות כפיים לקפריסאית שפעם שנייה עשתה